שפצוע אצלי. זה מה שזה אומר. כי אצלי זה מתחבר לטובים השניים מן האחד, זה מתחבר לי לזוגיות, זה מתחבר לי לצורך בזוגיות, זה מתחבר לי להורים, וזה גם מתחבר בסופו של יום לעשייה שלי. בגלל שאני כל הזמן מתעסקת בהחלמה של המקומות הפנימיים שלי, של החוסר באימא שלי והחוסר באבא שלי, וזוגיות שמתפרקת. כל הזמן יש לי כל מיני דברים שמתפרקים ואני צריכה להחלים אותם. עכשיו, אחד הדברים החזקים בעבודים שאנחנו עושים, אני לוקחת אנשים למסע, שכשהם כבר מגיעים למפגש, כבר פרקתי להם לפחות שליש ממטען הכעס שלהם. אנחנו יודעים לקחת אנשים לתוך חשיבה שיש בה אלמנט של תיקון. המסע שלי מתחבר למסע שלהם. כל התוכניות שבהם יצאתי לחפש אבא. אני איבדתי את הקשר הטבעי של בת אבא עם אבא שלי בגיל מאוד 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 צעיר. מעולם עד יום אותו לא הצלחנו לתקן את זה. חוסר שאף אחד לא יצליח למלא לי. זהו. והכי קל זה לבוא להתחשבן. קשר דם יש לו איזשהו כוח שקשה להסביר אותו, ואני רואה את זה גם בתוך העשייה, ואני רואה את זה גם על עצמי. כן, לקשר דם יש משהו שמייצר צורת חשיבה אחרת, רגשות אחרים, מחויבות אחרת. אבל בסוף, בסוף, משפחה זה הדבר שהכי קשה לשמור עליו באופן אמיתי. אתה יודע, מעניין שאימא שלי שכבה באוספיס בתל השומר, וכשהייתי איתה באוספיס, נכנסתי לכל החדרים, דיברתי עם האנשים, ומי שעוד הצליח לדבר, שאלתי אותו, מה הדבר הכי חשוב בחיים? לא היה אחד שלא אמר לי משפחה.